Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight. כאן בין בכניסה היה הלב שלה לא יש מאמץ אנחנו באנו לפה מסיבה היי נימאות אנחנו נכיר אותם בפעם פצצות, סימון אדום, פצצות. סימון אדום, שלוש קבוצות. אני הולך לבדוק מה קורה פה. פתוח, חופר, מה אתה עושה שם? Enemies are dropping into the area. Watch the skies. אני לא חיגעת לשם את הפעם. בלגן, בלגן, בלגן פה. מלא אנשים, מלא. סטופ, סטופ. איכס, איזה בן אדם מגעיל, אחי. אתה לא מייצג בכיף. EGMA, EGMA. בונה, איזה בן אדם גועל נפש. תודה. וואלה עצוב לדעת שאני כביכול אמור להיות אח שלך, בן אדם המגעיל יא זבל. אתה מדבר על ריח מהפה? תקשיב, תראה איזה ריח יש לך, יא מגעיל יא מסריח. אתה עליך, באמא. אתה יודע, אתה רק שומע אנשים כמוך, אחי, עשית לרע בלב, באמא שלי. איכס, אתה עליך. איזה ישראלי מגעיל, אחי, בחיים שלי לא ראיתי מישהו כזה מגעיל, הוא רק דיבר, אחי, הבנתי בדיוק. הדיבור חוזרים לשם, יאללה. יש לנו מלא כסף, יאללה. תפס מהגג, תפס מהגג. נדה. נתחיל. איכס עליך, הנה הבן אדם המגעיל, תקשיבו, תקשיבו לסאונד, תקשיבו. אוי,
למה אתם מתקמפרים לי? הורדנו אחד, הורדנו אחד. יש פה עוד, עוד בתוך המבנה, למטה, למטה. נחלתי את מלמעלה. הם לא פה, צד שני. הנה, יש צלף שם. יש שם שני צלפים, שני צלפים איפה סימנתי, סימון כחול. שני צלפים מסתכלים. ראית את זה? מה ראיתי? לא, רק הוצאתי את האוס, קיבלתי פצצה. אוי, תראה, איזה צ'אפו 4-5-5 אחד בדאון? לא, כמו שתטיפים חמים אחד בשביל. איזה הצלה, הצלת לי את החיים, יאני. פה מלא אנשים. שם עוד אחד, עוד אחד. אה, אתה תמיד קורא לנו, מי? אני בסייף, אני בסייף, אם אתם יכולים להגיד. אירסטו. אני בא, אני בא. באתי לחיות את מה. למישהו להגיד? לא. יש איתנו אנשים, יש איתנו אנשים. לא למות. אחד מת, אחד מת. עוד אחד, עוד אחד, אני מחיה את יאי. מת, מת, מת. יש עוד, סמוקי. יש עוד, יש עוד, אני שומע. הוא מלגע, זה מלגע. שמתי להם אירסטרייק על הבניין. איכסה עליך, הכל נפש, יא מגנים, זה בן שרמות הכלב, יא אפס. יא בושה. יש לך קללות של בית שימוש. קפצתי, קפצתי, יא בוט. סליחה על הבית הבא. פה, אצלי, אצלי, אצלי במבנה הקטן, אצלי במבנה שלנו. הם בגג, הם בגג, מאיפה שבאנו? בפנים, אחד מת. אחד עליי מת. הם בבית, הם בבית שם, הם בבית פה, צלף, צלף. בבית בהמשך. יש לך, קבו. עוד אחד, עוד אחד. שומע אותם. פה, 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 ממול, ממול. פה אצלי נראה לי איפשהו. פה, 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 פה. איפה, איפה? מרח. נכנס למנהרה, נכנס למנהרה, הוא שבור. תחי אותו, תחי אותו. לקחתי את הרחבל, לקחתי רחבל, לקחתי רחבל. יאללה, מגיע. לקחתי רחבל, חבר'ה, זו הזדמנות חד פעמית, לא יהיה עוד אחת. אני בא. וואלה, אם הוא לא נוסע עוד שנייה, אני פורש. על הגג, על הגג שלנו, על הגג של הבית. אה, שיט, יש אנשים בגג, ואני קופץ כמו מטורף עם הנחמד. הורדתי את ההוא שהראה לכם. הגג לא הייתה, מי. עלי מדרגות, עכשיו, מאיר, עלי מדרגות. פה, אחד למעלה, אחד למעלה. נהיית פה אחד, יש שם עוד אחד איתכם. טוב, אני נוחת לפריז, אין ברירה. מותקה, בואי, כמו לאנשים. אחד נכנס אליך מאוז. ראיתי. נראה לי הוא מתקמפר פה באחד התאים, בינינו. לרום האגב. יש אחד אצליאנים, אחד אצליאנים. צי, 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 צי. עוד מת פה.
אם יש חנות ואפשר, יאללה, תעניסו אותי. עולים לגג? אוי, כבוד, אופי רד, אופי רד, אופי רד, אופי רד. לא, אופי. יאל, תן קפיצה חנות. הנה, הנה, תקנה את זה, קח את זה, יאל, תקנה. לקחתי, לקחתי. אני נוחת אצלכם, חכה רגע. יש מלא ציוד, אני חושב. עוד אחד למעלה, עוד אחד למעלה. ברח, הוא ברח, הוא קפץ עליך. ברח, ברח, ברח. חבר'ה, תפסו על עצמכם. איפה? פעם היה לקנות UAV על הגג. פה, איתנו אחד על הגג או למטה. יש מגנים, מגנים, מי זורק מגנים? אצלי, אצלי, קח, בוא. איפה נעלמו? לא, צריכים לזוז, חברים, יש מתחתנו. אני זה שמת ראשון. הנה, הנה, בצד, בצד. מוקשים זה, יש מוקשים זה. לא רואה אותם, אבל שומע. הנה, הנה, פה, פה. פה, פה. על המדרגות פה. באמת? וואי, יש פה שלושה. איפה, איפה זה פה? בתוך המבנה, יאללה, קומה ראשונה, בוא נלך ביחד. איפה סימנת? בוא נלך. יניב, קח את זה, יניב, בוא לפה. קח את זה, אחי. קל הפתינה, אחי. הוא מת? מה קורה? מה קורה פה? מלא מוקשים, מלא מוקשים עבר. אך. יש לי דוחף. יש מישהו בפנים, יש לי מלא כסף. מה זה שווה כל הכסף שבעולם בבלגן הזה? אופה, אופה, איזה אחיה, מישהו יקרא אותי, חכה רגע. לא מפסיקים, לא מפסיקים. איזה קרב, אחי. אם מישהו קונה אותי, הוא מלך. הלואודאוט הוא על הגג? הלואודאוט הוא על הגג? זה לא אומר. כמה פעמים הכרעתי אתכם, קוסמת. איך אני חושב את זה, מלך? זה בית בונות כמו שהולך שם על הקרקע. איפה הולכים? אתם לא פטריטות, שלוש אתם פטר. שלוש על שלוש. מגן, חלום שלי מגן, יוני. כך, זרקתי, זרקתי, תרים. צריך, מגן, תגיד לי מה צריך, אני קונה. הכל, תביא לי ארבע פוקס. הנה, הבאתי UAV, UAV עובד, UAV עובד. ארמור בוקס פתוח, ארמור בוקס פתוח. אחד בדאון, אחד בדאון. תן לי אש, איפה אדם? איפה אדם? אחד באש, יש עדיין בבית, בבית יש. אחד מת, אחד מת. אחד שם בבית, בפתוח. עוד אחד בדם. נשאר אחרון, שניים אחרונים, שניים, אחד אחרון, אחד אחרון. לא, לא, מוכן. יש משתיים, תודה. עלה, עלה. נהנו, פה, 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 פה. למטה, למטה, יאי, למטה, יאי. הרגע, תרגע, הרגע, תרגע. יאי, יאי, לשמיים. היה לי טינג בליים שעולה לשמיים. יפה חברים, יפה כל הכבוד. אה זה איך, תראה מה זה, זה מעוז, שיפרת פה את כל המוניטין. תעלה את הרמה, תעלה את הילד. אתם רואים את מה שאני ראיתי? בדיוק יענו, את הקטע הזה שאני מעלים אותי? כן. כן, כן.
סבב. סורווייב. ניר אסיסטים כל היום? אסיסט לידר. מדיק. אף אחד לא יודע מה זה אומר. בחור, זה אומר שאתה עושה משימות. החדור מטרה. איזה מספר יפה, פתחו את הסקור. נתנו ליעל את הבנה. נתנו למאות הבן אדם עם המחשב והכובע. אחי, חניך מצטיין, חניך מצטיין.